שלום לכולם חברים, כאן איתכם עינן מסגול, ברוכים הבאים ללימוד מסחר תוך יומי. נגיד מה שנעשה היום, מסחר בפתיחה, ואחר מכן נעלה את זה כהקלטה על מנת שתוכלו ללמוד כיצד לסחור. אז קודם כל פותחים את ה-US Movers ומחפשים מניות שקופצות, למשל וולמרט עולה היום 4%. MEGL גם כן עולה במחזור גבוה, אתם רואים שהמניה הזו הוא מניה מטורפת, היא הייתה $250 וירדה ל-10. זה לא ראיתי הרבה זמן. לכן את האמת, זאת מניה שאני, גם אם אני אראה פה תצורה טכנית וזה, אני קצת חושש, אני בורח לוולמארט. המניות היותר יציבות. וולמארט כרגע בסוג של מין תחתית כפולה כזאת. מה עוד יש פה? הייתי פרוץ פה את הקו, נראה שהיא משתחררת ממנו. יש לנו לשורט את אקספר, פוקסל. אולי נמצא כאן משהו אחר. לי היה פה דגל, מי שתפס תפס. סיניות יורדות. טוב, נראה שוולמארט די יציבה ויוצאת קדימה. תן לזה דקה שתיים לעבוד. אם אפשר לראות בחמש דקות שזה מתייצב, אבל זה עדיין לא פורץ. הרמה הזאת כאן נפרצה ולכן אני מצפה שזה ימשיך טיפה קדימה. זה לא, בינתיים זה לא נותן את מה שרצינו, אבל זה גם לא יורד, אז אנחנו די באמצע, נגיד את זה ככה.
במקרה יש פה רמה, אם היא תיפרץ, היא ממש טוב, 139 וחצי. אז כמו שאתם רואים, נסכם את היום. היום מסתיים עם 80 דולרים רווח. ראיתי את המניה הזאת כאן, נורא התלהבתי, אתם רואים, בסוף לא לקחתי אותה, הנה היא ירדה. למה? יש פה כמה סיבות. קודם כל אפשר לראות שזאת מניה מטורפת. המניה ירדה מ-250 כמה זה היה פה? 8 דולרים, ועוד פעם מתחילה פתאום לעלות. זה מניה מטורפת. אני יודע שהרבה אנשים מאוד אוהבים לקחת המטורפות וזה, להיות מיליונרים בקלות. אני מעדיף את היציבות. עכשיו כאן, היה כאן פריצה של ה... הייתה כאן פריצה של הרמה. הייתה כאן פריצה של הרמה, ובכל זאת לא לקחתי. למה? מכיוון שאפשר לראות ש... היה פה נר אחד אדום שיורד, וכמה נרות ירוקים שעולים. כלומר, הכוחות פה היה לטובת מי? לטובת המוכרים, ולכן ויתרתי. ואז אמרתי, וולמארט יותר יציבה. בדרך כלל וולמארט, היא עושה ריברסל גאפ, היא נותנת את המהלך, היא מניה יציבה, היא מניה חזקה. יכולים לראות ש... שיש לה פה, אגב, יש לה פה גם גאפ שהיא צריכה עוד לסגור. רואים שסך הכל הדוחות שלה היו טובים היום, הכל סבבה, הכל טוב ויפה. אממה, 30 שניות, או בדקה, היה כאן כמעין התכנסות כזאת שהתלבטתי אם כבר לקחת כאן או לחכות לפריצה. אבל צריך להיות די שמרני, ולכן חיכיתי שהמשולש הזה ייפרץ. זה נקרא, כשיש לי קו מגמה יורד וקו של תמיכה, זה נקרא משולש דובי. בדרך כלל משולש דובי זה נפרץ כלפי מטה, כן? אבל פה היה פה גפה וזה פריצה ללמעלה. אגב, מניה מאוד טובה גם להמשך כל היום. ברגע שנפרץ המשולש דובי, אז כאן למעשה הייתה הכניסה, השתחררה, לקחתי אחד לאחד. אני יודע שיש הרבה שכועסים, רוצים שאני אקח אחד לשתיים או אחד לשלוש, אני לוקח אחד לאחד. סרטון הקודם, מניה שלא הרווחתי בה, לקחתי ממש אחד לאחד ויצאתי, התרסקה לאחר מכן. פה וולמארט, נראה שיש לה עוד אוויר, זאת סך הכל מניה טובה, הנה היא גם פורצת בשלוש דקות גם את הריברסל, סך הכל זה עבד מאוד טוב. מניות אחרות, האמת, לא ראיתי היום. אולי טסלה, גם טסלה לא פתחה בגאפ, אז לא ראיתי משהו בטסלה. מייסיס עם מחזור רק של 2.5 מיליון, אז לא מי יודע מה. אתם רואים פה, לא מצאתי פה שום דבר אחר, למעט המחזור שיש פה ב-7 מיליון של וולמארט. אני אגיד לכם את האמת, אם לא היום את וולמארט, לא יודע אם הייתי מוצא מניות, לא הייתי סוחר בכלל, אבל זה היופי שיש דוחות, זה הכיף שיש דוחות במסחר תוך יומי. מניה מפרסמת דוח טוב, היא מזנקת חזק למעלה, אפשר לעשות ככה כסף, לנצל את המומנטום שהרבה משקיעים קונים עכשיו את המניה, ולעשות מהמהלך המהיר הזה כסף. יכול להיות שהיא תמשיך ותעלה כל היום, כי הרי סך הכל הדוחות שלה טובים, ואנליסטים עכשיו התחילו להמליץ עליה, ואולי היא תעלה בסווינג כמה ימים קדימה, אבל בכל מקרה, הרעיון בדייטרד מובן, לקחת את המהלך הראשוני. מניות, באמת, מניות אחרות כמעט שלא מצאתי, לא לנונג ולא לשורט. התמזל מזלנו שהיום היה את וולמארט. אז שיהיה לכולם המשך שבוע מסחר מצוין, מודה לכם על ההקשבה, אשמח מאוד ללייק, תודה חברים, להתראות.